אוקיי, בוקר טוב. מדברים שהעשורים ישו השמיעת כל מסעים מבוץ שנושא שעבוד בה בועד מוזיקה למכנסתך. מצווה רבה לבטל מה שיש נוהגים לעקור בעד השירה בשבת ופוד מזלו על הכוס, על כלי נחוש או בצלחת. מצווה עשתה כי עוד אומר כי נמד ענן במנוע קפטן דגל כשעבוד בניזה חושך בטבח זדן, טבח בבית זדן כמוזיקל נשווה שעבוד בניזה הייתה מצווה עשתה כי בדגור גויתום וכאם נקורם לכולן בה ואבו סודן חתן וקלה אין להקל דאז'ה חוזיר שעב ברכו עשתה דומות קרניה עשתה תרומי כי אוסרו כי נקור קלם בהם ומכן כי קרן דומות שעוד מוקונים אוסור מה שיש נהגו למחור כך בשבת אחד שמיעת נהוג נמבה אין בזה איסור לכן אגל חוזי בשבת בעסק הורות דרשות עודין מחייקי המובה חרסק זני אין בעיה מוז'ן אתני מוזיקלני אתני מוזיקלני אתה תוק חלופת כדה מוזיקלני דה ריתם מוכנס ריתם מוכנס ריתם מוכנס לאגל חוזי אוי דם שייתו תשעי תוק הרמבה יא חוזיר ברוב גזין תן תוקר יאגר תרום איקי אין פרובלמה מוז'נה קדם בה דה דה יא פריח עוד דה אין בה מותר להקול הקו כדי להשתיק את תינוק, אם עושה כן דרך חירה, יכול על גבי היד, לא כדרכי במי החול. תראו, בת שגירון שזה תורג'ה, בת שווה בטוני, חוף, בת שהתאגלה שווה קלמבה. טוב. תורג'ה מוז'ן בת שי דם שם דמה, לכנאי דרך מוזיק, קטין את זה הדלת. המקרשים את הגדל והתבהה הגדול והבאמה, משמיעים בכל כדי לשוג את התינוק. אם עושים כמה דרך שירה, יש לו מלווה. אז תגיד לך לגי. איך אסתק, תורש תורמי כחוזר, אגב, רואים מוזיקה מלכוי, אגב, אוסור. אגב, ועד שאדם שהאג'רים בבוא, שהאג'רים דרשגוי, אגב, אתה אין פרובלמה. אגב, מלכוי, כי מוזיקה מלבוא, שהאגב, אוסור. אבל אם עושים כן בדרך שירה, אין מזור איסור. אגב, אשור נבוא שהגע קרן אין פרובלמה, איתו מקונימי, אין פרובלמה. אלו שקוראים לחברים בשבת, מוצפים בפיהם בשירה. יעשתה קודם, עשתה כשבת בה, איתו אושפלג מזן, אושפלג. איתו, רמי, אני יודע איתו. ג'ר זמבה. סיסטית? מוז'נה, דה. אה, סיסטית מוז'נה? דה, מוז'נה. כן, אין בזה איסור. מצד שמיעה כל, אתה נשתה את זה תוקע עבוז חוז ברומסות דה. מוזיקה ברומסות, אתה נשתה את זה. דיכאון שעושים כן בפה, לא בגזרו בזה. אתה מכוי את שירי זרות, בדם ואישי, גזרון נקרים כתו גדען דבן כתה. פתאום מוזיקה, דיכאון שעושים בפה. ולאו הכי, אין דרך בני התורה לשרוק בפני גם עם החול. לכן אגר תואגר, עוד מי דותי בו שאגר, בני תורה בו שאגר, הפשי ספיסית נקנית בו. לא מוז'ן. אה? ניזן, נמי, הוא שנדל, אדומות. נמי, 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 דורים, הוא שאו דומוי תורו שנוס. איזה סקרום. נסקרום, נסקיד, בודמי תורו שנוס, שקרם בין, תאו שקרם בין, תאו תכון דנדל, שקרם בין. סלמי, נמי. את הניחרשו. את הניחרשו. אסור לנגן בכלי שיר או בזוג פעמונים בשבת ברוך השם מזניים נזע מוזיקו דילה שעבוד בה או תראי כאלה קלקולצ'יק שעבוד בן המותם בה אפילו בשמחת חתם וקלה דאז'ה חוזי כן דמות דסטג אינטו קרה מוכני אסטג דאז'ה שחרה מוכני אורי ידה בת שבת או שעבוד בדה שעבוד מזניים
ואפילו דעת הרמה שכתב סימן הזה שאין אנו בקיאים לעסוק לשיר, אפילו אנשי די זה נהגו להקל בכלי עיינות דווקא לעניין טיפוח, אבל לנגן בכלי שיר חלילה, להקל על ידי ישראל. אם כי צ'קין הבושר, ליבוי מוזיקלי אינסטרומנט, יא חוזין חינכי, יא בי קלן, צ'קין הבושר תולים יש פראו, שעבור בתרוגת ליבו. כגון גאוי חוזין, תוז זה בת שבי חליה במסק, תוז זה הנדנה מוזיקלי, חוזיונית, כתו גרד מוזיקון, איתו מגרד, איתו צ'קל ושנה, ועודאי תוז זה נזיה, это понят псавод бе. יש להחמיר שלא לומר לגוד לנגן בכלי שיר בשמחה שמצווה בשבת, אפילו בכלי שיר שאינם פועלים על ידי חשמל, חוץ משמחת חתם וקלה. אני הלכתה, לא בשעון המגימו, לכן, ודרזזנת, פזקונטור האגר, גוי, ביואי האגר, שבות בה, מנמוזה, דורי דומבג מוז'נה, да. По закону Тора Мадону Хозир Шея Барахот Гоя Бьо Леган Игом Тиш музыкальный не Ибина Машибу Трилиски не Итрилиски Шея Вай Тойра Тор Бейчи Бил Трилиски По закону Тора можно Леки Хахмов Тангиб О, можно по закону Тора не Леки Машима не ему Чува חוזר הגמוני מגע אינועה, פגע עברי בודיות. יא חוזר מורה מגע באלטריסקה מוכנים. וזה זכת רבות ואיטריסקה. ופעית אמרו חוזר, בלתון דצ'בור, נעשי חזל. שו עוברה לי, נעשי טבח צ'ה בטבח צ'ה, חושב בטבח צ'ה. שו את עוברה לי שלו, שמה, שו את הבזמוש, נקי אמרו חוזר, נביאה בתור אותם בו נביאה. אגב בני המחי הגן הוא תור דו צ'דור אותו נדבו, שאין לו לו, הוא לא לא שם אפשר את הבזמור שנקי אמרו, בדי ואי חוזר סטרונה כנה אגר, סטרונה נחס מפנה. דו אלא תלנג נבושה עולה ומגיר לחוזר. אבו עוז נבורי לחוזר, מנגיש פה מתכון מתכונה. שו שבת בשבת שבת חס ושלום, חילול שודה. בית אמרו כך, לכן אסור לומר לגוי לנגן לקשרים בשמחת תורה על ידי ישראל. זה שמחת תורה בחוזר. תור שנזה גוי בה, מוזיקה נמוזה, ספסן, אסור. ברוך השם, שבוזנה למי נגדה. רגע חוזר שמור, רפת עיתון, יגום שפות. בג'ויקה עשתה גם תרבה, עשתה חתם וקלה. תם מספור איזה מוזיקלי, אינסטרומנטי. פרימנטי. יו, טבח פבח מונן, ודרשני הצודאו בגלל, אגר חוד גבת, אגר פת נחפנו דור לגוניה סטנוביצה, ודרשני. בוציה. פרימטי, אני חוזר, יחלו מרון באמין, אוי הרבה, שיהיה ברכות בך, אני דוד מגון, אני דוד, ליצנות, מגון ליצנות, ליצנות שווי, קלוניצ'ית, אגר תואר איתון גורזתון. קלון אלא עם גורד? כתו את הקלון, אלא אני דוד עסקה זה גורד, שיוחנה מדרה, חקרה. אם תזסבוד אלא לובוי דין. לובוי דין בה. Любой день бы. Что, смешно, не надо слушать, нельзя, что ли? Нельзя, а это клоун нельзя. Но клоун, я думаю, пи-пи, такого типа. Не, клоун, это чего? Шут, шут. Шут, когда мы кнут, мы ханам, это болит масса ханам, болой бы хорио ханам, мы кнут, а че ты мурада, дед мурача, кажется, ты смеешься. Ханда, ханда болит. Понимаете, это очень опасно, а на ход. А я вам трогаю. Между словами, отдам я гель хана гамбетна, не шалига. Хана хана векуна. Не, вай хана дига вай. Хоть он тараба специально, чего отдам джема зентон. Шмо я христа, а ми демона, шмо я хана бедора. Специально. Специально, понимаете? Это очень опасно. Поэтому вроде шабот, где я кем ходом остая, гад, нарабит он бог. Берегите себя. Оле, кто бы не встыги, мы поехал на хозир, дайте мой сидур. Мой сидур, дай. Сидур, сидур, да? Сидур мой, сидур. Сколько мы не знаем, сколько мы не знаем. И на хату бои. Аминь.
ארפה ומודורים, עסקי שלוש עשרה עיקרים, סייזדה גם עסקי בועטו ארפה ויכוני. תבנה צבי שזה ידע. פתאום עסקי דאטץ דו עסקי בועטו נכוני. עידה שם פרדז'יית. דיוסטינקי. ריבונו של עולם, חודו יוכלון דו. דבר רחור. בכל יום ויום. הרוס דבר רחור. תשווה לשמור על פי שלוני, ולשון רשע מכולל לבית. אז זה אומנם, בר חזר בושיקי, יגומן לא שם רן נקונם. יא בת גוי נקונם. יא יגום עודמי סטועלי לא שם רן נקונם. תאימבו לעם ישראל. בר זה מלבית לא שקל. ריבונו שם דמן זכותי כי עדנם בו שקל נברא, שקל שי דרוג נברא. פתחלימש עדנם נברא, פתחלימש. ליצנות, מסחרה בוזי אדנם נברא, מסחרה בוזי, הא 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 הא. מחלוקת, גדולה כי ג'נג'ולה עשתה אדנם נברא בו. ש? מחלוקת, מחלוקת. ספור, ספור. ספור, מחלוקת, ג'נג'ולה. נמאגו לסט? אה? נמאגו מג'וזר? נה, גדולה כי מחלוקת עשתה בו מנה דרום מדרש בו. תורי מחלוקת, ג'דו קרה מוקים, מנה דרום. ג'ן קרם בו, יחס קטי. כעס ג'ל נגרם ריבונו של עולם, גב, רואי נקולם. יגום אדמה, רואי חודש נרזונם. ריבונו של עולם, תימוז דרם. אדנם סוכן בו רכי, אני מסוכן תוקב רואי דרק רואי בו, שבל דיגן בו רואי בו. הגושם בו חובה שנגי יומן גפוי גנדה נפעם. נעלו שונה, נעלו גפוי גנדה. פרימה איתי. אונא, פז'אוס תרחום וחנון, ריבונו של עולם. תשמע תשמעו, יגום ציגנדה נכונה. אגר חון דבו שם, אגר גוף דבו שם, אגר דבו שם, אגר דנם רום דבו שם, אגר אמין אדם מחילוק כמעט נבדון אסלאם. סוג מנטאוס איזנאי, שתו ניזנם, סושי שתו ניזנם דלת. ואני אומר את פייטם כי שר ברכה עסתק, דם בו שם, سام دیویس خانه زر زندان تشیه تا تم شروع نا چکی نباشه خلو چه بود است آدمای بیرن خدا بخبر اینا با شما نیسی خند بکنن بخوانن زنو شو باز میکنن بس موتر تیتا اولا بای بای میتی خاص و شلام خاص و شلام خاص و شلام اسمالت نیزه ها؟ نه خوز اگر دا جامو خوزیر تن سوید بزنش Я знаю, что женщины тоже идут там, танцуют. Я знаю, что вот когда танцевать, шабот бехлю карагаму. Ты смотришь, ты соучастник. Вот ты хэзи дам шнэни, ой шнэни, я бунда роа антерав. Джон Тахардера. Если он не понимает, значит, я должен уйти? Быстренько уйти. Быстренько, Джон Тахарди. Оля, вот Тахарди. Поэтому, дели худой его витон, а дели банды безоршего витон. من دوپلا میگرم بوکیمه اکیمه پس پدرمه مادرمه خواست به سلام من نمیخوام که برو اولام به اینا بعلیش کنم اینا باشن اینا پدر مادر لیکی من پدر مادر نسته چه برو اولام معلیش نمیخوام به هیچ کی به بایتون بود از تراج شما میرتان طرفه تو میرتان شه برو خود میرتان ایتا چه هم پس نه اولا تو طرفه هسته اقدامه یکی لیت نوت مسقر بازا دیوش هسته که شیرا میخونن شیرای مردار میخونن شیرای مردار میخونن وجه گوش کردی شبات حیل که یا ارتیست نه اکتر پرخواید ارتیست همیش پایو دودم ستریلگی پایدی ستریلگی فرمایتی چی دپله میدانن دپله نسخن میخونن فرمایتی اوکی مطال מותר להקיש בשבת הדרך, כתב בזה, וכן מותר להקות בשבת הדרך, בתואת. מאחר שכל זה אינו דרך, גם שאינו בבית שלי. וכן הוא דעת מעל השולחן. אולם לדע רמה, אין להקל בזה, אחר שעשה כבכלי המיוחד לכך. ודאי פשוט שיוכל לדעת אסור, להשתמש בשבת בפעמות החשמלים. דר בדורים, אוי חלק דורים. טיק, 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 טיק. בכל הבורים, שכם בו ביתן עסק. או האמור, פרושנוי, שעבוד בה, אם אלי פרווה היה ממדר הזדם בה. זה סתר ראית. זה סנטו. סתר, סתר.
خیر هست. اوکی. Okay. فزکان تو را موجده. لیکن من خوزی با چیز موزیکال زیبا تک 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 کرده موزیکال نه چوه خوزی زرا میدونه که شوه من موزیکال نمی نوزه و ها میدونه که چوه شون دک خوزی تک تک رو که یادم بگرام دی خوزی پارول پارول بریم پایتون تو را میدونه که فزکان تو را موجده لیکن خشمالی اصور چطور خشمالی؟ الکتریسک آه, ну конечно. А это там вот, еще такое... Вот там дверь открывается. Я понял, понял. Там дали мне тинг-тинг бекуна. Это хашмали. Осур, баяд, руджи, шабад, руджи, майна, бад, каштамони, бад. Это дар бихали тилинг, хили тоже это музыкальный. Это считается электрический. Нет, механический, там пружина, пружина там, да. Механический это? Механический, без звука. Но он это музыка, играет. Музыка просто дает. Звук дает. Не, да. Тинг-донг дает, но... Не надо, надо, лучше так. А как вот эти уши электрические, в субботу они ставят себе уши? Где? Электрические. А, вот карба им различается. То различается, с условием они должны открывать в разы джумаба. Что делать? В пятницу открывать, в пятницу. А, пятницу. Да. Люди шабот не мутили, осур. Он я хирал сам рахмат куна минхаев тайна. Они открывали, закрывали в субботу. Нельзя хас ва шалом, хас ва шалом. А чек на мефон на мушу? На батарейке садится, если она подсадит, не знаю. Твой суток хватает батарейки, не садится. Нет, твой суток хватает, 100%. Не у всех. Ну хорошо, это не важно, Или он не получит ой, но им... Лучше намоз на фам, гапа на фам бетартар, чем в розы шабот бе его открывать. Вы сказали, нельзя. Включишься в эту штучку, которая бьется же. Это можно. Не, как пароль, как вы сказали, можно или нельзя? Нельзя. Ну, нельзя. Это музыкально считается. Музыкально считается. Тик-тик-так-так-так. Понимаете, да, это музыкальный штат. Дельна шери им птихад нишба кол ба амуни ба цира апнемит афаминим арклим ба кбир шум ба байд лидо мута лафухот ба шаба ам ши нишма кол ба тмулим ба дарих ба нагина ба дар ба айвих таги яхил саки дарева мукуни дар им мехуре и джингер джингер мукуни китайский боли он говорит можно это можно потому что там нету ничего нету. Индарья лекарь убийн, хода джингар, ту накалим. Ту на джинг накарсит, ту хоза. Индарья сделал, чтобы я знал, хона кьонды. За меня же? Это можно. Да, это можно. Или колокольчик тоже, по такому не можешь зайти. Да, понимаете, вот поэтому он говорит. Деле, да, шерп отхож, нишма, кол памоне, бацера, цеда. Там хозя астан, трапа зангола астак, дарья лешу, зангола джимидак, а вот брома, а трамаки, человек дар келев мутар, можно, а вообще не шмай коло, а вот блом сад дуро, бэйни за Иисур, Иисур не стаг мишува шмайт кол, бекол мако, ма махмир ла, сири ла памони, ма дели бейру шаббат, а вот, о, добро хоб боше агар, айми нам гир. А, тоже не надо, да? Да. Айми нам гир, то намой тон, одуми ки яла чоан боше, айми корам некуна, так он не стаг, айми корам. Айми апасы положение в Масалан, положение опасное. Чак, мы в лекарстве, мы дрон выбили, кем дрон выбили. Не понял вопрос. Какое положение опасное? Чего вы? Она ума, авто кайгу. Аньше за козы. Что вы... Вы... Пока нам всегда поможет. Да. Он так ушел бы жду я. Они все это знают. Это не притча, это не притча. Это когда я понимаю, вот, Борофарбаче, только сами, больше никого нет чужих. Там еще возможно. Мы здесь говорим, ходит Хонабе, Авалаш, Юкумаш. Мы должны знать одно. Боруулам Агар Хуаки. Ами Одам Антра, Амтра Абдул Антра Боча Рава Агар. Я говорю, Одам Даскофиметона. Саатач Пушиды. Вонаму Кушташива. Да. Это вы должны знать. Ага Масад не мундам, ага Ода не мундам, ага. Хам меш. Адрес дора, буре улам аста. Буре улам, мазан дора. Мы умеем, мы башем мони. Ага дар кор боше, Худа накаря, Худа надурен дра боше, амки, амки, одын, адбурит, сат одын, амки, тэй бара, джоак на умеет, джоак на ас. Просто мы ходим, учим, саки, ма ходим, хона, ба, чхема, бад, прама. Зангола, пангола, авоз, спалак, шна, харсак, зана, все это мы не имеем права, понимаете?
Да, Тора мне говорит, шмартем на что-то хем мед мед, берегите себя. Мен дина килтхардам сейчас шассун бе. Батар мондам бе хозир. Кнопочки мы кне? Кнопочки. Я на том истага. Без само на том истага, там что-то не подходит. Нужно стараться, что-то делать. Будем стараться худохат. Хвала, я бы не кормил, а я худох, а я ваш, а я сад пруш, а я мазандона. А да, си бурулом грехта не стаг. Забудьте это. Як худат повод будешь этому. Сам будешь поводом будешь. Окей. מותר לי להעליל בשבת ילדים קטנים בנעלים יש להם בים, בנעליים שיש להם בים המורים קטנים ושמחנו כל הדברים על לחוד הקטונית ואין לחוי בזה לאסור משמע כל אסתק סמלוס תפעב רומדה, בת שבא אסתק תופלי לא, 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 אני זוון אתה, טינג טינג בכלל, אני זה מה תסוקי, תסוקי, הוא אומר, בת שבא Пуша нага а вот отсюда им проблема. Это не музыкальный. Просто я догаш там, понимаете? А эти когда мамочки говорят. Сейчас. А махмир того бараха. А какого возраста можно? А чем это? Да что мы хозяин, хами нам на куриба. Ги, пуша, кашве. Да. Светне, за Анголе усадим. А кокошка, мяукай. За Анголе. Есть? Можем усе бахрулам, далаем шесть баэм, нора, ктана, гдола. הייתה פשוט שלא עצים מערש הבית הנורא, כדי שהוא יכול להגיד. להמפצ'קה את הנשא הגבר ילד. הוא בירתי פדרק בטרגי, שבי ג'ומה, בטרגי הוא בירתי כבת שעה. בטרגי נורא. אתה יודע, אני מקניפה קופה את הכיבשי. הוא אומר, כדי שהוא יכול להניע אלד, אלדים, למה לא? עודם בו אדוני, כי יו, בטרגי, שברור יהיה תפירה נפוש הנחר בכלל. Оде ту, баче вечера, ту херди, ту гуно керди. Да. Баче гуно керди, деки оло гуно керди. Ту гуно керди, ту е бдуни гуно дрогди. Поэтому каждый из нас, подарочный им Богу, что им Богу Хашем, это мы должны понять. Квар пашад минак, бхола макамо, летел ал цефер тора, амори, вен базе Иисус, а бо цефер тора дори. Бо цефер тора астак, Zangole. Zangole. Ime bura jingil jingil me kuna. Tarok et en problem. Ha? Ne ben kroda mekhanis kondora. Inter eta Na misma. Abrai ki izati te fartoroba. Tarok ki traba tu muzika ne me kuni. Ti traba chen zene mais. Parokh et shtulim ba hamonim khashma ha. Mashmeim kol. עם הזזה פרמונים בעת פתיחת דרכל אין צורך לעשרם בתל שבת שערי פרמונים אלו עשויים לצורך מצווה להודיע לכם פתיחת דרכל. אבל נדים לגמרי נלקי עסקי בולי המטרה פרוכת בה. זנגולה מוני, זנגולה. זה שוב, וחתי עמי לקרמה, עמי עבוד מודדקי, חל דורנקי, חוזי, בת חזנקי, יהיה לו שפר דפתה. וזה כל תורם מושדה. Это мсвош, чтобы люди знали вставать в бахти сефар торобе. Электрические? Не, просто колокольчик. Колокольчик, я чихе боли сефар тора с таком. Тоже такой же, понимаете? Ну да, у нас пекло там, они такие, шум делают. А? Пеклы. Да, джингер-джиг на кореги. Вы забыли те колокольчики? Олей, Роза Кипурба. Куэн Годол, он одевал джома, поле все хамеш колокольчик был. А, хочешь хамеш дрог колокольчик пишай бы. Джингер джингер, там не знаю, как джингер джингер делать карамба. Кидонан ки, о, холи зинда остать. А брой знак, понимаете, пока он шевелится, пока он там, он живой. А где уже колокольчик мордак, донки уже мурдак. Это же в Торе написано, да, как он надевает? Да, на позже Торе написано. В то время еще? Торе написано, мучай рабе новочал, в то время, да. Новый ничего забудь. Но я... Нет, я... Новый ничего нету, в то время и в это время. Но они завязывали веревку, это по-новому, это раньше так не было. У них была джома. Да. Когда шили джома для Коэн Гадол, специально ставили... Которые Коэн Гадол были, которые свое место покупали. Сначала были Коэн Гадол, которые заходил. А потом по одному раз заходил, то умирали, то выносили. Да. Потом веревку начали завязывать. Да.
Pravi rok. Хоч би кое? Ні. Не надо, молодец. Может, Ингит Дуркоин бей? Не метод. А? Не? Исраэль не приходит на этот коин? Кликол шалиях цивур, айире вахаран вавнашем, эйн ло латхила лиштамеж בשבת ביום טוב מכשירי עשו כמין מזלג קטן. חזון, עוד אומרים מוזיקלי, לא דורון, איך הלגיבה את דורון. חודים מגנית, בורים, מהי דיקה, איתו מקולים, דינג מתערבות בוטר. קמרטון. קמרטון, בוט שלהם. כתוב, כשבו עוז נאו, כך נקינת, פשוטו פרדה בלן פס נגרה, בלן גרה גרה סום משהו. פס גרה סום משהו. נוטני קמרטון. עשתה, אגליה, סי, דו, ולמדתי, לתשובות תספסובת. מה דגם אתה חלשת? שם ספר בי, עומדה מכי מיקה מכל המיקה. פקזל יודעים שאתה עונד שלהג בשוי נבד שוי זגבוקוי. איתו מגע, איתו עובד דינגי בצל מיקה נמוד השם, שם בוד. נלסה? אתה לא מנה כי... עוד המיקה אגר... עוד המיקה אגר תרסי השם נורא, בוא הנה בוא עד שבוד בפנים נקולה במוזיקלני. Это музыкальный, нельзя. Ой. Конечно, это кол. А вала макелим, а зе, ма цва. Исмин балин, шиалат хахам. Эй, нам ход бахем зика, ши еш ла ярфан сиху, ва шао ла морим, ло, лахмир. Агар хозин амуа имля, сабот бакарде, хамикот дамши. לכי אגר פשטו ביה, פוסק כי אגר, האם נקונם נקונם, וכנה נקוני בו. את המוזיקה להשתעת. שקי שעבוד במוזיקה דורה, נזעי מועד ספורט זוות. פעת מוכר שזדה, שעבוד על שזדה, בורדו נעמי, אומר רבי חלה, אני אמן את הכל.